שלום. האנרגיות שגורמות להפעלה של משוואת ההצלחה בחלק של האיך, הן למעשה מחוברות כבר מאנרגיות שמשלבות את יכולת היישום בעולם הגשמי. צריך להבין בכלל שמרחב רגשי ומרחב אווירי שנמצאים בלמה, הם בשורה האחרונה צריכים אביזרים מסוימים כדי לממש אותם ולממן אותם בעולם הגשמי. אם אנחנו אוהבים, אז החלק של האהבה והרגש הוא צריך גם להתבטא בעולם המעשי, הגשמי באיזושהי צורה. וככה גם כן החלק של המרחב האווירי. זאת אומרת שכדי שאפשר יהיה לקחת וליישם דברים מסוימים בתוך העולם הגשמי, כשהם מחוברים למשוואה של האיך, אנחנו צריכים לדעת בסיכומו של דבר מהו התחולה האנרגטית שקיימת בכל אחד מהם, והאם אנחנו עומדים ביכולת שלנו לקחת ולממש את זה ולממן את זה. אם אנחנו מסתכלים על מימושים של האיך בעולם הרגשי, אנחנו צריכים להבין שהמערכת הרגשית שלנו זאת מערכת שהיא באה לתרום לנו כדי שאנחנו נוכל לחיות בהרמוניה אחד עם השני. וההרמוניה הזאת היא כוללת כמובן ילדים ומשפחה ויחסים אישיים ויחסים עם קרובים, כל הדברים האלו. השאלה הגדולה כאן, איך אני מדגיש את כמות האנרגיה שאני מוכן לממש במרחב רגשי. כדוגמה, אם אתם נמצאים במצב שיש לכם רצון לתת מתנה ליום הולדת למישהו, אתם למעשה יכולים לעשות את זה בשתי צורות. הצורה הראשונה זה לקחת ולהוכיח עד כמה אתם גיבורים וכמה שלכם הוא הכי גדול, ולתת ברמה של השקעת כסף דבר שהוא מאוד מאוד יכול להיות יפה ומאוד מאוד יכול להיות מוערך, אבל מי שמקבל אותו אין לו מה לעשות עם זה. מפני שזה לא בנוי עליו, מפני שהוא לא מתעסק עם הדברים האלו. זאת אומרת שאתם אמנם לקחתם וניקרתם את העיניים של מי שהבאתם לו את הציוד הזה או את הערך הזה, וברמה הרגשית אתם הרגשתם מאוד טוב עם זה, מאחר ואתם הראיתם עד כמה שאתם נדיבים, אבל מה הוא עשה עם זה? מה יצא לו מזה? זאת אומרת שכאשר מתחילים להסתכל על מימושים רגשיים בעולם הגשמי, צריך להתחיל להסתכל ולמצוא את ההתאמה של מה שאתם נותנים למסגרת הרגשית שאתם נמצאים איתה יחד איתו. זאת אומרת שאם יש לכם אישה שאחד הדברים שהיא פחות אוהבת זה לשטוף כלים, אל תקנו לה טבעת יהלום, תקנו לה מדיח כלים. מאחר וטבעת יהלום לא יפתור לה את הדבר שהוא מטריד אותה. אולי יהיה לה יפה על האצבע, אבל הוא לא יתרום לה את הדבר שהוא מטריד אותה. קשה לנו כבני אדם להבין את זה, כי אנחנו שוקלים כל דבר במחיר הכספי שלו. אבל כדי להצליח במשוואת ההצלחה, האיך לא צריך לקחת בחשבון, אם אני מוציא הרבה אנרגיה, שווה ערך, הרבה כסף, אני הצלחתי. מפני שאתם יכולים לעשות כישלון גדול מאוד בכל הרצון הטוב שלכם, ולכן יש את הסיפור הזה שאומר שהדרך לגיהינום רצופה בכוונות טובות, וזו אחת הסיבות. אנחנו יכולים לרצות הרבה דברים, הכוונות שלנו מעולות, אבל המטרה לא מושגת בסופו של דבר. זאת אומרת שבכל המרחב הרגשי הזה, כדי למלות את האיך, צריך לקחת בחשבון מה תורם מערכת היחסים לך, איך היא משפיעה עליך ומה אתה יכול לעשות כדי לשפר אותה, ולא מה לעשות כדי להראות עד כמה יש לך הרבה כסף. לא ככה במרחב האווירי. המרחב האווירי הוא מרחב של התפתחות אישית. המרחב האווירי הוא לא מרחב שאפשר לקנות אביזר ולהגיד שהוא מפתח אותי אישית. כדוגמה, אתם יכולים לקחת בחשבון את ההתנהלות שלכם מול הילדים שלכם. אתם
כבוגרים, אנחנו כבוגרים, אנחנו כל הזמן מסתכלים ושואלים את הילדים למה הם לא עוזבים את הסמארט פון שלהם ויוצאים קצת החוצה לשחק עם ילדים אחרים. מדוע אתם לא יוצאים החוצה? הילדים שקועים כל הזמן בסמארטפון. אנחנו כמבוגרים, כאשר אנחנו יצאנו החוצה ושיחקנו את כל המשחקים שהבוגרים מכירים אותם, החל בגומיות והמשך בשודדים וגנבים והמשך בקלאס או בכל הדברים האלו, אלו היו משחקים על בסיס מרחב רגשי. הם היו כאלו שנתנו לנו את היכולת להתפתח מבחינת החברויות שלנו, שהן היו זקוקות למערכת פרונטלית. הילדים שלנו הם כאלו שההתפתחות שלהם היא דרך מערכת המחשבה, היא לא דרך מערכת המים. זאת אומרת שהם, כאשר מנתקים אותם מתוך מכשיר הסמארטפון, אתם למעשה מנתקים אותם מהמכשיר שגורם להם להתקדם בחיים, להתפתח בחיים. לכן הם כל כך לא רוצים את זה, והם מעדיפים את זה על פני זה של ירידה לשחק עם ילדים שאין להם כל עניין בזה. הרי אם תסתכלו טוב, תראו שכל החברויות שלהם וכל המערכת החברתית שלהם בנויה סביב וירטואלי, הם בכלל לא צריכים להיפגש עם החברים שלהם, או שהם עושים להם שיימינג, או שלא עושים להם שיימינג, זה לא כל כך משנה. משנה מה הדרך שהם רואים את ההרמוניה שלהם. ההרמוניה והחברויות שלהם, הם באים דרך המערכת המחשבתית, ולא המערכת הרגשית. זאת אומרת, שאנחנו כבוגרים, כשאנחנו מתחילים להסתכל על מערכת של משוואת ההצלחה, אנחנו צריכים להסתכל האם דברים שאנחנו רוצים למלות במערכת המחשבתית הם בעצם תואמים את הילדים או תואמים אותנו. זה דבר שלא צריך להיות במערכת הרגשית, כי במערכת הרגשית זה תואם לכל מי שיש לו עולם רגשי. נכון שהילדים שלנו פחות רגשיים, אבל עדיין יש להם עולם רגשי, הוא מצומצם יותר. אבל לעומת זאת, המערך המחשבתי מבחינתנו לא הוא הכלי ההתפתחותי, ואצלהם הוא הכלי ההתפתחותי. זאת אומרת שהמערך של צמצום הרגש והעלאת היכולת של המחשבה הוא זה שצריך להדריך אותנו בפגישה בתוך האיך. וכשאנחנו עושים את האיך ואנחנו מתחילים לבדוק מה אנחנו זקוקים לו מבחינת מטרות, אנחנו צריכים לקחת בחשבון עד כמה המטרה שאנחנו רוצים להשיג אותה בהתפתחות שלנו היא תואמת את היכולת ההתפתחותית שלנו, ולא את יכולת ההתפתחות שראינו אצל הילדים שלנו, ואז לא לרוץ לקנות סמארטפון חדש שאין לנו מה לעשות איתו, כי ראינו את הילד שלנו קונה את זה, הוא כן יודע מה לעשות איתו. אז המסקנה של התפתחות נכונה בתוך משוואת ההצלחה, בחלק שמדבר על האיך, בדרך של מרחב המחשבה, צריך לקחת ולהתאים את היכולת התפיסתית והמרחבית של כל אחד, ולא לקחת בחשבון שום סביבה. בייחוד כשאנחנו מסתכלים על הפרשי גילים נכונים בין הבוגרים לבין הילדים. שלום.